הנושא של הרצאה היום עלה לי בראש כשראיתי שאלה של אחד מהיוזרים החדשים, של האנשים החדשים ברובי גוגל גרופ של ישראל הרבי. הוא שאל האם כדאי לא ללמוד רובי ורובי און ריילס, והדאגה העיקרית שלו הייתה האם זה עדיין יהיה רלוונטי בעוד 5 שנים, או שכדאי לו ללמוד את ג'אווה. עכשיו, בסופו של דבר הבחור כנראה הלך ללמוד ג'אווה, אבל אני כשראיתי את השאלה הבנתי וחשבתי על שני דברים בעיקר. אחד, זה שכנראה ריילס באמת בדרך טובה להגיע למיינסטרים, כי כאשר אנשים שמחפשים ג'וב סיקיוריטי מתעניינים במשהו, זה כבר איזשהו מיילסטון. ודבר שני, זה שאם אני מסתכל אחורה 5 שנים, הכלים והסטק שהשתמשתי לפני 5 שנים הוא מאוד שונה ממה שאני משתמש היום. ואני רוצה לראות פשוט דברים שהשתנו לאחרונה בסטק, ואני משתמש במילה סטק במובן רחב, זה גם סרברים, פריימוורקים, לייבריריס, כל הכלים שאנחנו משתמשים בשביל לבנות ווב אפליקציות. ובואו נראה מה השתנה. אנחנו לא נגיע לתקופה של דינוזאורים, נתחיל ממשהו יחסית מודרני, the lamp stack. הלמפ, הכוונה היא ללינוקס, אפאצ'י, MySQL ו-PHP, והדבר הזה הוא זה שהפך את הווב מה שיש היום, הוא מה שהביא את המהפכה ונתן לכל אחד בעצם כלים בחדר במעונות שלו באוניברסיטה, לפתח אפליקציה שהשתמשו מיליונים. עכשיו בוא נראה איך הלמפ סטאק הזה בעצם השתנה מאז שהוא הגיע ולהיום. אז קודם נסתכל על לינוקס. הלינוקס כמובן היום יותר פופולרי מתמיד, וזה הדבר היחיד שבלמפ סטאק החזיק מעמד ממש ולא זז משם. עכשיו, ברגע שיש לנו אופרטינג סיסטם, אנחנו צריכים ווב סרבר. הרבה זמן אפאצ'י הוא היה ועדיין the default standard. כשאין סיבה אחרת, בדרך כלל בוחרים באפאצ'י כי ווב סרבר, במיוחד כשעובדים בטכנולוגיות אופן סורס. אבל יש חבר חדש בשכונה וקוראים לו NGINX. NGINX זה High Performance Web Server שעולה בפופולריות שלו כל הזמן, הוא כרגע הגיע כבר למשהו כמו 10% של Total Market Share, והיתרונות שלו מעל אפאצ'י זה מהירות, אפקטיביות בשימוש בזיכרון, בעיקר כשהוא מחזיק הרבה קונקשנים. אם אתם מנסים לקחת אפאצ'י ולהתחבר אליו, לא יודע, 20,000 קונקשנים בו זמנית, הוא כנראה ימות מאוד מהר, כי הוא לא יצליח להחזיק את המעמד. NGINX יכול להחזיק דברים כאלה יחסית בקלות, אפילו על מכונות פשוטות בלי יותר מדי זיכרון. הסוד שלו זה שהוא single process, במקום לפתוח כל process או thread עבור כל connection, זה event driven ומאוד מהיר. איפה טוב להשתמש ב-NGINX? סרווינג של סטטיק פיילס, אם אתם צריכים לעשות פרוקסי ל-long polling requests, chat servers, דברים מהסוג הזה, NGINX זה בחירה מאוד טובה היום. ברגע שיש לנו את הווב סרבר, אנחנו צריכים דאטאבייס. פה אי אפשר לא להזכיר את... שנייה. ה-NGINX, היתרונות שלו זה simple configuration speed, ויכול להחזיק הרבה קונקשנים, כמו שאמרתי. דאטאבייס, MySQL הייתה בחירה הדפולטית של כל ה-open source web הרבה שנים, ועדיין בחירה דפולטית. אם אתם נכנסים ל-web startups רנדומלי היום, שואלים איזה דאטאבייס אתם משתמשים, רובם יגידו עדיין MySQL, אבל גם פה מתבצע שינוי, והשינוי נקרא NoSQL. עכשיו, זה מושג מאוד רחב, עם הרבה מובנים, אבל מושג זה לא משנה, מה שזה משנה, מה זה נותן לנו, ומאיפה זה מגיע. מגיע הכל מבעיות של MySQL כשמגיעים לאיזשהו סקייל. ברגע שאפליקציה שלכם באמת מתחילה להיות פופולרית, זה מאוד קשה להביא MySQL להרבה מאוד אנשים. פייסבוק מאוד מתקשים לעבוד ולחיות במצב שהאפליקציה שלהם מופעלת בהרבה מה-MySQL. אי אפשר לבנות גוגל מעל MySQL, ולכן כל החברה הגדולים התחילו לפתח פתרונות אחרים כמו גוגל עם ביג טייבל, אמזון עם דינמו ופייסבוק עם קסנדרה. חלקם פתחו את הפתרונות שלכם כאופן סורס וצצו פתרונות NoSQL אחרים.
הבוטום ליין זה שהיום יש לנו פתרונות שמאפשרים לכל אחד, בלי להיות גוגל, לבנות ולהתבסס על איזשהו משהו שמאפשר באמת להגיע למיליון יוזרים ולמיליון ריקווסטים בשנייה, יחסית בלי צוות של 200 מהנדסים מסביב לזה, רצים ומחזיקים את זה באוויר. עכשיו, אם אתם רוצים לעבור לאיזשהו פתרון NoSQL, בדרך כלל מומלץ לבחון כמה פתרונות, אבל ככה אם איזושהי בחירה חצי דיפולטית היום, מי שרוצה לטעום מה-NoSQL וליהנות מהסקלביליות ודברים מהסוג הזה, אבל רוצה להישאר יותר קרוב למיינדסט והסוג של ארכיטקצ'ר שעובדים עם MySQL, MongoDB זה כנראה הבחירה הטובה. MongoDB זה document-based database, כלומר במקום שורות עם columns יש document שהוא schema-less, זה פשוט JSON object עם כמה רמות שאתם רוצים. היתרונות זה כמו שאמרתי שזה מאוד קרוב למיינדסט של MySQL בזה שאפשר לעשות query ואינדקס על כל שדה, כולל שדות עמוק בתוך הדוקומנט, ולכן זה פחות או יותר מאפשר להמשיך ולהשתמש באותם סטנדרטים ואותם דרכי עבודה ומחשבה כשעבדו עם העולם MySQL, אבל יש שינויים גם שם וצריך להיזהר. היתרונות העיקריים זה סכמה שאפשר לבנות הרבה יותר טוב את הדומיין שלנו ב-MongoDB מאשר ב-Relational Database. כמו שאמרתי, queries ו-indexing, automatic sharding. באחד מהדוגמאות על stage בחור מ-MongoDB הגיע עם קלאסטר של כמה מחשבים ל-20 מיליונים, אני חושב, ריקווסטים לשנייה, שזה מאוד יפה. ומאפרידיוס זה, נקרא לזה טכנולוגיה, טכניקה שפותחה בגוגל בשביל לעשות עיבוד על כמויות גדולות של מידע. המונגו-DB תומך במאפרידיוס על כל הקלאסטר, על כל השארדים, זה מתבצע בו זמנית. אופציות אחרות שאין זמן להיכנס בהם, אבל גם כן די מוצאים הרבה פופולריות היום, זה קסנדרה, רדיס, רייק, קולג'-DB, ויש איזה חדש צץ כל שבועיים שלוש. אז ברגע שיש לנו כבר, בחרנו דאטאבייס, אנחנו צריכים אפליקיישן לבל. ובהתחלה זה היה PHP, PHP נט. השאלות בסוף, בכיף, אם יישאר לנו זמן, או אחרי הרצאה אפשר לבוא ואני יכול לדבר על זה. אז ה-PHP זה בעצם מה שנתן את האפליקיישן לבל בלאמפ סטאק, ובהתחלה זה היה באמת PHP נטו, יחד עם SQL queries ויחד עם HTML באותו קובץ. כמובן זה לא היה יכול להימשך הרבה, צצו הרבה מאוד פריימוורקים, הפריימוורקים בהתחלה היו לא משהו, לאחרונה הופיעו פריימוורקים טובים, ואני חושב שרובם באו בעקבות ריילס, שריילס בעצם הוביל הדרך לפריימוורקים יותר כיף להשתמש בהם, בואו נגדיר את זה ככה. והתוצאה שכולם באו להעתיק את זה, והתוצאה לכולנו יותר טוב היום. כלומר, אפילו אם אתם משתמשים היום ב-PHP, עצם זה שהיה Rails, גרם לזה שב-PHP יש היום פרמורקים שלקחו הרבה רעיונות מ-Rails, והתוצאה היא הרבה יותר טובה. כמובן זה שונה לגמרי ממה שעשינו אפילו לפני 5 שנים. אבל גם היום זה משתנה, ואנחנו רואים שגם ריילס ופרמורקים מהסוג הזה אחרים מוחלפים היום במשהו חדש. אבל הפעם זה לא פרמורק שעושה קצת משהו יותר אחר, עכשיו זה משהו שפותר בעיה אחרת. הריילס עדיין פותר בעיה ש-PHP המקורי פתר, יש ריקווסט מהבראוזר, לקבל את הריקווסט, לאבד, להחזיר את התשובה עד כמה שאפשר יותר מהר, זהו. זה המודוס אופרנדי של הסטנדרט ווב פרמורק היום, אבל היום אנחנו רוצים לפתור בעיה חדשה. היום אנחנו רוצים משהו קיבל שם real time web. real time web זה לא כמו real time computing, לא מדברים פה על precision של microseconds, אנחנו מדברים על לקחת מידע חדש ולהביא אותו לכל יוזר שצריך את המידע כמה שאפשר יותר מהר. לדוגמה, מגיע אימייל בג'ימייל, הוא ישר מופיע לכם באינבוקס, לא צריך לעשות ריפרש. Web chat application כמובן, אתם לא רוצים לעשות ריפרש בשביל לקבל את התגובות, וגם לא רוצים לעשות busy loop בג'אווסקריפט, כי זה נהרס ברגע שאתם מגיעים ל-1000 משתמשים, הסרבר קורס מתחת ללוד של הריקווסטים. אז הפתרון בעצם
הוא לא חדש, גם כן הוא קיים כבר הרבה שנים, אבל זה יחסית לאחרונה במושגי כל הפיתוח הטכנולוגי שלנו. הקומץ זה בעצם מאפשר, זה איזשהו טכניקה של להחזיק קונקשן פתוח לקליינט, וברגע שמגיע מידע לדחוף את המידע חדש, וכל מיני טריקים איך להתגבר על פיירוולים שעוצרים את הקונקשנים ודברים מהסוג הזה. הפתרונות שהופיעו בהתחלה היו פשוט סטנדלון קומץ סרבר, זה מה שהוא ידע לעשות. אתם יכולתם להגדיר צ'אנל, קליינטים מתחברים לצ'אנל, אתם זורחים לשם מסג'ים, כולם מקבלים מסג'ים, מצוין. אפשר להישאר בווב פרמורק הישן, בכל הארכיטקטורה הישנה, שמים קומץ סרבר ליד, קצת משחקים עם DNS names, cookies, כמה requestים HTTP בבקאנד נוספים, ויש לכם פתרון שהוא push, real time web. אבל לאחרונה גם זה משתנה. אנחנו יותר ויותר רואים Web Application Server שבעצם נותנים את הפוש טכנולוגיות natively, כלומר יכולים בעצמם להחזיק כמות גדולה של קונקשנים. אחד מהדוגמאות שמאוד פופולרית בזמן האחרון זה Node.js. זה בעצם JavaScript, Server Side JavaScript, בנו על V8 Engine מגוגל. מאוד מהיר, מאוד פופולרי, יכול להחזיק טונות של קונקשנים על לפטופ פשוט. ויש גם יתרון מאוד גדול שזה JavaScript גם בסרבר סייט וגם בקליינט סייט. עכשיו גם Node.js לא חייבים לעבור להשתמש באפליקיישן סרבר מלא. אפשר לשים אותו ליד PHP.NET, Rails, whatever. אבל יתרון שלו מעל קומץ סרבר פשוט זה שהוא יכול להיות קומץ סרבר חכם. הוא יכול להחזיק סטייט בתוך הסרבר עצמו בשביל לחסוך קונקשנים לדאטאבייס, הוא יכול לעשות עיבודים בבקגראונד ודברים מהסוג הזה. עכשיו, בעיה עם Node.js זה שזה JavaScript, והרבה אנשים לא אוהבים JavaScript. יש פתרון גם לזה וזה נקרא CoffeeScript. מי שעדיין לא ניסה וכן צריך לעבוד עם JavaScript, אני מאוד ממליץ לבדוק את העניין הזה. CoffeeScript בעצם זורק את הדברים הרעים מ-JavaScript, משנה את הסינטקס למשהו יותר קליל, נקי ונוח לשימוש, ונותן כל מיני פיצ'רים שלא היו בסינטקס המקורי, כלומר אפשר היה לעשות את זה עדנית, אבל לא מבחינת השפה. זה בסך הכל טרנסלייטור מ-CoffeeScript ל-JavaScript. אם אתם שולחים את זה client-side, בדרך כלל אתם עושים translation בסרבר פעם אחת, ואז ה-translated JavaScript נשלח לקליינט, אבל יש כל מיני דרכים לעבוד עם זה. בכלל, כשדיברנו על LAMP stack, לא דיברנו בכלל על client side, ובהתחלה ה-client side זה היה פשוט HTML. טיפה JavaScript בשביל להצבן את היוזר, אבל בעיקר היה HTML. אבל מאוד מהר אנחנו רצינו לעשות web אפליקציות וweb אפליקציות דינמיות, והיה Ajax ודברים, והיינו צריכים הרבה JavaScript. הבעיה שבראוזרים היו מאוד שונים, והיה צריך לכתוב פתרון ופונקציות לכל בראוזר והרבה איפים ובלגנים. הפתרון כמובן Web Frameworkים שעושים אבסטרקשן של ה-DOM level, וזה התחיל מפרוטוטייפ, והוא די יחסית מהר הוחלף ב-jQuery, כי היום דה פקטו סטנדרט לקליינט סייד ספריות. ברגע שהתחלנו לעשות הרבה JavaScript וגוגל סללו את הדרך עם ג'ימייל, עם כל ה-Ajax והאפליקציות דינמיות שמתקרבות למה שדסקטופ אפליקיישן יכול להביא לנו, מאוד מהר הסתבר שפשוט לכתוב חתיכות JavaScript, לזרוק אותם מהסרבר לקליינט, לשנות דום ישירות, זה unmaintainable, וזה אותו דבר כמו שהיה לנו בהתחלה, JavaScript ו-PHP ו-HTML ו-SQL ביחד. אנחנו צריכים הפרדה גם בקליינט סייד, ואז יש לנו היום פרמוורקים בקליינט סייד לעשות את ההפרדות האלה. לדוגמה, אחד מהמובילים ומקבלים הרבה שימוש לאחרונה, זה Backbone.js. בעיקרון שלו זה משהו מאוד מינימליסטי, הוא פשוט נותן אפשרות להפריד את ה-Business Logic ו-Presentation Level, בלי בעצם להגיד מה הוא צריך להיות ה-Presentation Level, הוא יקרא לפונקציה שנקרא Render, ותעשו מה שצריך.
תרנדרו טמפלייט, תיגשו לדום מודל ישירות ושתשנו את ה-value, אבל כל ה-representation layer הוא ב-view, ויש מודל בשביל לשנות משהו בדף, אתם לא צריכים יותר להשתמש, לגשת לדום, משנים פרמטר או attribute בתוך המודל, וזה אוטומטית מרנדר את זה על המסך של בראוזר. יש גם אופציות לסנכרון עם ווב, עם רימוט, למשוך מידע בג'ייסון, לדחוף את זה ישירות למודלים ולרנדר אוטומטית את כל הדף מחדש. כל זה נתמך וזה מאפשר הרבה יותר בקלות לבנות אפליקציות יותר מסובכות, להגיע לאפליקציות עם הרבה יותר פיצ'רים. עכשיו, בוא נגיד, כתבנו את האפליקציה לפני 10 שנים, מה היינו צריכים לעשות בשביל לאפשר לאפליקציה הזאת לרוץ? היינו יכולים ללכת ולקנות בהרבה מאוד כסף, סרבר מאוד מאוד חלש, ובמקרה והאפליקציה פתאום הייתה מקבלת קצת פופולריות והיה צריך להוסיף עוד סרבר, זה צריך להתקשר למישהו, לחתום על מסמכים, ובעוד שבוע אולי יביאו את הסרבר ואפשר לחבר אותו ואיכשהו להגדיל פי שניים את הקפסיטי. ועד אז, tough luck, אי אפשר לעשות שום דבר. היום אנחנו רואים שזה כבר לא רלוונטי. היום צצו לנו דברים כמו platform as a service, infrastructure as a service, לדוגמה, Bus Trails, כל הדבלופמנט שלנו, כסטנדרט, אלא אם כן יש סיבה לעשות את זה אחרת, נתבצע בתוך חירוקו. חירוקו בעצם נותנת דרך מאוד קלה לעשות deployment לאפליקציות Trails ו-Node.js, בלי בכלל לבזבז את הזמן על ה-IT, התקנות והדברים מהסוג הזה. עכשיו זה גם כן איזשהו טרנד לאחרונה של לעשות outsource עד כמה שאפשר יותר, ולפנות אותנו לעשות בעצם, להביא את הvalue האמיתי לאפליקציות שלנו, כל מה שאפשר לעשות outsource, חירוקו, לא צריך יותר IT ו-system administration, כמעט ולא, developer יכול להסתדר עם זה. אתם רוצים, חירוקו משתמשים ב-PostgreSQL, אתם רוצים MySQL? בבקשה, לא צריך להתקין לבד. Amazon RDS, זה cloud solution, דואגים לכם לסינכרון, master slave replication, סנאפשוטים, בקאפים, עדכונים של הגרסאות, קונפיגורציה, מה שאתם רוצים. מולטי דאטה סנטר, רידנדנסי, דברים מהסוג הזה. פעם, לפני כמה שנים, סטארט-אפ שהיה רוצה כזה דבר, היה צריך 2-3 אנשים שיעשו לו את הסטאפ במשך, לא יודע, כמה שבועות, ידאגו לכל הנקודות שיעשו ריסטארטים לסרוויסים שנופלים, מוניטורינג ודברים מהסוג הזה. היום Amazon RDS, תוך 5 דקות, יש לכם את זה. לא רוצים MySQL? רוצים Mongo? אתם הולכים ל-Mongo HQ או Mongo Lab. גם כן, hosted solution, תוך 5 דקות, יש לכם user server, URL, MongoDB database, חינם ב-development, $15 לאפליקציות פשוטות, יש אופציה לכמה מאות אלפי, כמה מאות דולרים לאפליקציות יחסית גדולות, וברגע שאתם גודלים גם מעבר לזה, בדרך כלל יש לכם כבר מספיק זמן וכסף ומשקיעים באמת להביא את 3 אנשים שיקנפגו לכם את זה במשך חודש. זה לא נגמר גם במונגו. Redis, מה שנזכרתי כי NoSQL Database, הדבר עוד נחמד ב-Redis זה שזה Publish Subscribe Implementation מאוד נחמד. לאחרונה היינו צריכים באחד מהאפליקציות לעשות תקשורת בין הסרברים, בשביל לעשות live update של אינפורמציה על המסך של בראוזר. בפרוטוטייפ זה היה פשוט busy loop כל חצי שעה שנייה בסרבר סייד, פולינג של הדאטאבייס. לא יכול להימשך מעבר לפרוטוטייפ. לקח לי משהו כמו 1.5-2 שעות לזרוק את זה, לחבר במקום זה Redis server, שעושים publish סרברים שמביאים את המידע, הסרבר שמדבר עם הבראוזר של היוזר עושה סאבסקרייב, מקבל ישירות את המסג'ים, הכל עובד, לא צריך אפילו לשלם, יש דבלופמנט חשבון חינם גם כן. כמו שראינו, כל הלנדסקייפ של איך אנחנו בונים ווב אפליקציות בשנים האחרונה השתנה מאוד, ואם דבר אחד שהוא נשאר קבוע לאורך השנים האלה, זה שכל הזמן יש שינוי. אם אפשר לבנות על משהו, זה שיהיה שינוי. האם Rails יהיה רלוונטי עוד 5 שנים? בטוח, כי קובול עדיין רלוונטי היום בצורה כלשהי. זה יהיה הרבה יותר רלוונטי מזה.
אבל האם זה יהיה אפליקיישן פרמורק שאני אישית אבחר כדיפולט לעשות אפליקציות בעוד 5 שנים? אני לא בטוח. אם אני אעשה הרבה אפליקציות real time web, כנראה זה יותר Node.js או יכול להיות משהו אחר. אז הדבר אחד שיכולתי להגיד לבחור הזה ששאל את השאלה, זה שאם אתה רוצה להישאר רלוונטי בעוד 5 שנים, אי אפשר לבחור טכנולוגיה היום. תצטרכו לבחור את הטכנולוגיה הזאת בעוד 5 שנים. כמו שאמרתי, השינוי זה הדבר היחיד שנשאר. ומה שחשוב גם, זה שכל השינויים האלה, מה שהם בעצם הביאו, הם הביאו את הטכנולוגיה למאסס. מה שפעם אפשר היה לעסוק רק עם $1,000,000 של ונצ'ר קפיטל והרבה מהנדסים, היום אנחנו יכולים לעשות את כל זה בינתיים אחד או שתיים, פארט טיים בערב, אחרי די ג'וב, ולהגיע עדיין למיליונים של יוזרים. הפייסבוק נכתב literally from the dorm room. ואם אתם מפתחים, במיוחד אם אתם מפתחי ווב, היום אין תירוץ לא לייצר משהו נחמד. תעזבו את התירוצים, אין היום תירוצים, הכל פשוט, הכל כמעט בחילם. תלכו ותבנו דברים, אז be current and build stuff. תודה רבה, ואם יש שאלות. אז בלהתחס לשאלה של חסרונות של NoSQL, יש הרבה חסרונות בכל דבר. לדוגמה, ב-MongoDB אתה לא יכול לעשות קאונט של כל השורות. אין דבר כזה. כי השורות זזות בין הסרברים, ואין דרך אחידה פשוט לספור אותם בצורה סבירה. אתה צריך לשנות את הדרכי המחשבה שלך. MongoDB מאפשר להישאר קרוב למיינדסט הישן, ולא לשבור את כל הכלים בבת אחת, אבל לא גם לכל בעיה של ביג דאטה או אנליטיקס, לא לכל בעיה זה יתאים. אבל היום אני חושב שאפילו בלוג אנג'ן כדאי לנסות לכתוב בה MongoDB, כי אם אתם תרצו להתחרות בטומבלר, לפחות יהיה לכם משהו שקל קצת יותר לעשות scale out מאשר MySQL solution. אני בטוח שפייסבוק היו מאוד רוצים ש back then כשהם התחילו, היה להם משהו כמו Cassandra או MongoDB או משהו כזה, שהם לא היו צריכים להיות מה שהם קוראים MySQL hell, מה שהם סופגים את זה היום, כי אלפי סרברים של MySQL עם סינכרוניזציה שלא ברמה של דאטאבייס, אלא application level, synchronization ו-fault tolerance ודברים מהסוג הזה, ב-MySQL לא פאן בכלל. עוד שאלות? יש שאלה. דני מפייפל? אני רוצה לשאול, ויטלי, תודה רבה.